הוועדה לחיזוק ופיתוח הנגב והגליל התכנסה ביום שלישי לדיון דחוף על שיעורי השבה הנמוכים של תושבים מפונים בחזרה לבתיהם בצפון. חברת הכנסת אורית פרקש הכהן, מיוזמות הדיון, הציגה את הדרך שהממשלה צריכה לפעול בשביל להצליח להחזיר את התושבים לצפון. אסור לנו להרשות לעצמנו שהצפון בעצם יהיה כמו העוטף. אחרי ה7 באוקטובר אנחנו מבינים את המשמעות האסטרטגית של העובדה שאזורי הגבול גם בצפון וגם בדרום הם מיושבים. והעובדה שיש ראש עיר כזה או ראש רשות מקומית אחרת לא מסביר בעצם את הכישלון הבסיסי, וזה שהתושבים לא מרגישים תחושת ביטחון לחזור לבתיהם, ושגם השיקום לא נעשה בצורה מיטבית ובצורה מהירה. ולכן אני לא אחזור על הנתונים, הנתונים מצערים, 61%, אנחנו לא רואים תוכנית מדויקת שיושבת על העסקים. לכן אני חושבת שלצד הנתונים המאוד חשובים שציינה כאן חברת הכנסת מירב בן ארי, אני רוצה שמהוועדה הזאת אנחנו גם נקבל תשובות בעיקר מן הממשלה. מה עושה הממשלה כדי לוודא שהחזרה תתבצע? איזה תוכנית פרטנית יש ביטחונית, חברתית וכלכלית? מה הם היעדים? אתה היית שר, אני הייתי שרה, היינו שרים ביחד באותה ממשלה. עשינו תוכניות עם יעדים ותאריכים. מה היעדים פה? מה היעדים הכמותיים? עד איזה תאריך אמורים בכל יישוב לחזור ובאיזה שיעור? ומצטרפת אלינו ענבר בזק, מנכ"לית החברה הכלכלית הגליל העליון. שלום לך. שלום. אז חברת הכנסת אורית פרקש הכהן דיברה על הנתונים בדיון, אבל היא לא הזכירה אותם בקטע הזה. בואי תספרי לנו קצת על הנתונים האלה. טוב, אז קודם כל, כרגע מבחינת אחוזי החזרה, מדובר על זה נע בין 61 ל-65%. יש הבדלים גם קצת בין המועצה שלנו, שזה מועצה גליל עליון של קיבוצים, לבין תושבי קריית שמונה. בקיבוצים ובמושבים אחוזי החזרה טיפה יותר גבוהים. הבעיה העיקרית, כשאנשים כרגע לא חוזרים, יש שתי סיבות עיקריות לאי החזרה. קודם כל, זה הסוגיה של מערכת החינוך. רוב האלה שלא חוזרים זה משפחות עם ילדים, שהילדים התחילו בעצם את שנת הלימודים במקום אחר, וההורים מבקשים לסיים את שנת הלימודים, וגם יש קושי מאוד גדול להתניע מחדש את מערכת החינוך, בגלל שמורים רבים וגננות רבות שפונו, בעצם כבר שובצו לעבודה במקומות אחרים, ואז גם אם ההורים היו רוצים לחזור, חסרים מורים, חסרות גננות. בהרבה מגני הילדים אנחנו נמצאים בתהליך של בניית ממ"דים בגני ילדים, לא בכל גני הילדים כרגע יש ממ"דים, אז מערכת החינוך היא חסם ראשון. והחסם השני זה הנושא התעסוקתי, שכלכלת הצפון נפגעה מאוד מאוד קשה בזמן המלחמה. רק תחשבו מה זה אומר ש60,000 תושבים מפונים מבתיהם, אז מעבר לזה שהעסקים נסגרו, גם העסקים שנשארו באזור שלא פונה, בעצם חצי מהלקוחות שלהם עזבו. אז יש פגיעה רחבת היקף, אם תרצו אני אפרט. אז כן, אז אני רוצה לשמוע ממך, ענבר, מה אחוז העסקים שכרגע פעילים בצפון, לעומת התקופה שלפני 7 באוקטובר, וגם אחוז התושבים שחזרו, דיברו שם בדיון על כ-60%. נכון. אז כ-60%, תראו, אין לנו נתונים מדויקים על העסקים, אני כן יכולה להגיד לכם על נתוני הפגיעה. אנחנו מדברים היום על 80% מהעסקים שמציינים שהם נפגעו ברמה של ירידה בהכנסות של 50% ומעלה. עכשיו, חלקם, יש באמת את אותם עסקים שפונו מקריית שמונה, מהיישובים שפונו. כשאת מסתובבת עכשיו בקריית שמונה ומחפשת מסעדה או מקום לאכול או מקום לעשות בו קניות, אפשר לראות שוב, אין לי את האחוז המדויק, אבל חלק מאוד גדול מהעסקים עדיין לא נפתחו. שוב, מאותם סיבות שמניתי, שחסרים תושבים, ואז לעסק עכשיו, להקים, לפתוח את העסק, שההכנסות ירדו בקרוב ל-50%, הרבה עסקים כבר מעדיפים להישאר סגורים ולחכות שכל התושבים יחזרו לאזור. כן. הרבה מהעובדים, עובדים ותיקים שעזבו את האזור, ועכשיו צריך לגייס עובדים חדשים, אז אין לי את האחוזים המדויקים, אבל מדובר על עסקים רבים, אני יכולה להעריך... אבל התמונה הכללית לא נראית טוב, זה ללא ספק. אני רוצה לשאול אותך קצת, את הזכרת שדווקא ביישובים ובקיבוצים, כן יש חזרה יותר גבוהה של תושבים, את יכולה להסביר את זה? מה, זה בגלל הכוח של קהילה? בדיוק, התשובה היא כוח של קהילה. רוב היישובים הקטנים פונו כקהילה. אני למשל מקיבוץ דן, קיבוץ דן פונו כולו ביחד למלון דן פנורמה בחיפה, ורוב המלחמה הם היו ביחד כקהילה.
וגם קיבוצים ומושבים שפונו ל2-3 מלונות, עדיין נשארו גרעין קהילתי. קריית שמונה התפנתה ל200 מלונות. אז חלק מהנושא שהצלחנו לשמר במהלך המלחמה את הקהילות, אז יותר קל להחזיר כקהילה, מאשר שכל בן אדם בודד עכשיו צריך לקבל את ההחלטה אם הוא חוזר או לא, ואז יש שיקולים. שוב, חלק מהאנשים כבר מצאו לילדים מערכות חינוך אחרות, והם מחכים לסוף שנת הלימודים. חלק מהעובדים שפונו, זה היה פינוי ארוך, זה היה 1 ו3 חודשים, אז חלק מהעובדים שפונו כבר מצאו מקום עבודה במקום אחר, והם גם אומרים, אנחנו לא נחזור, גילינו שאנחנו יכולים לעבוד במרכז, במקצוע שלנו, לקבל יותר כסף, אז אנחנו גם מעריכים שגם בספטמבר, כשנדע יותר מי חזר מבחינת מערכות חינוך, שיהיה אנשים שלא יחזרו בגלל שהם כבר הסתדרו, כבר התארגנו במקום אחר. כן, את אומרת שלמעשה גם כשהחסם של החינוך ירד, עדיין לא בטוח שנראה חזרה מלאה. אני רוצה לשאול אותך בדיוק על זה, מה עושה הממשלה ואילו תמריצים היא מחלקת בשביל להחזיר תושבי הצפון הביתה? אז יש תוכנית, עבדו, אני אגיד משהו אחד חיובי, שמנהלת תנופה, שהוקמה, היא כן עובדת עם ראשי הרשויות, הם מסיירים והם שומעים את המצוקות, אז יש תוכנית, בפועל, עכשיו, בנקודת הזמן הזאת, אנחנו לא רואים את הכסף זורם, זה הרבה תוכניות והרבה ניירות שזזים מצד לצד, הרבה הבטחות, בפועל אנחנו לא מרגישים שנעשה די, ואני חייבת להרים פה דגל אדום ולהגיד, שאם הממשלה לא תתעשת ותבין שצריך פה ראייה אסטרטגית, ולהשקיע עכשיו בשנים הקרובות, זה לא רק עכשיו, זה בשנים הקרובות להשקיע הרבה מאוד משאבים, בלהביא תחבורה ציבורית, בנושא של בריאות, בנושא של תעסוקה, אם לא יעשו את זה אנחנו נאבד את הצפון, כי התושבים שלא חוזרים עכשיו, גילו פתאום, מה קרה? התושבים שלנו פתאום גילו שהם עברו למקומות, אפילו אני לא אגיד תל אביב, עברו לחיפה וגילו שיש להם שירותי בריאות הרבה יותר נגישים, ויש תחבורה ציבורית, והרבה יותר נוח וקל, והחינוך, גם מערכות החינוך פתאום בעיר, הן הרבה יותר מגוונות. אנשים שכל החיים חיו בצפון וחשבו שהכל בסדר ואנחנו חיים באיכות חיים, פתאום גילו שבמקומות מחוץ לגליל, איכות החיים גבוהה יותר, רמת השירותים גבוהה יותר. זאת אומרת, אם המדינה לא תעשה עכשיו הכל כדי לצמצם את הפערים ולספק את אותם שירותי בריאות, חינוך ולהשקיע בתעסוקה איכותית, אני לא רואה איך אנחנו משקמים את הצפון ואנחנו לא רוצים לחזור ל6 באוקטובר, אנחנו רוצים להביא את הצפון למקום שהוא הרבה הרבה יותר טוב ממה שהוא היה ב6 באוקטובר. כן, ובהקשר הזה נדבר קצת לגבי שיתוף הפעולה שלכם מול השרים וסרלאוף ואלקין שאמונים על הנושאים האלה. אז וסרלאוף, באמת משרד נגב גליל, זה אחד המשרדים, אני חייבת להגיד שבאמת עשה עבודה מאוד טובה במהלך המלחמה. אלקין יחסית נכנס, שוב, מנהלת תנופה, היא פועלת היטב, אבל לקח הרבה זמן, אני מזכירה שקרוב לשנה, לא היה ראש מנהלת והתחלפו כמה, אז כל ההתנאה של הדבר הזה, היא התחילה יחסית מאוחר. אני רוצה גם להגיד משהו על מה שאמרה חברת הכנסת שהצגתם קודם בדיון, היא דיברה על הצפון מול הדרום. חברת הכנסת אורית פרקש הכהן, כן. כן, אורית פרקש, סליחה. אז המצב כרגע שבדרום מתאוששים הרבה יותר מהר ממה שקורה בצפון, זאת אומרת, המנהלת תקומה שקיימת בדרום, והיא כבר פועלת ועובדת תקופה ארוכה, בצפון המנהלת גם כמה יותר מאוחר, וגם לקח זמן עד שהדברים התחילו לזוז. אנחנו שומעים שבדרום גם החזרה וגם השיקום כבר במצב הרבה יותר מתקדם מבצפון. אז אנחנו הלוואי והיינו במקום של הדרום, מצבנו כרגע בצפון אנחנו הרבה מאחורה, ואני שוב חוזרת ואומרת, אם לא יתעוררו פה ויתחילו להזיז את הגלגלים ולהזרים את התקציבים, ולעזור לנו לשקם כרגע גם את התשתיות, וגם לשקם את מערכות החינוך והתעסוקה שעדיין נמצאים במקום מאוד מאוד בעייתי, אנחנו נאבד את הצפון. כן. ענבר, ממש לסיום, אני רוצה לשאול אותך, את הזכרת את החסם של החינוך והכלכלה, מה לגבי הביטחון? תושבים לא מפחדים לחזור מהבחינה הביטחונית? התחושה שלי, כשאני מדברת עם התושבים, אז הסיפור הביטחוני, מרגישים שעדיין זה לא 100%. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד, אנחנו חוזרים הביתה ו100% אנחנו יודעים שהחיזבאללה לא יחזור, כי חלק מהעניין שבמסגרת הפסקת האש לא דרשו לחזור להסכם 1701, שאומר שהחיזבאללה עובר מעבר לליטני. זאת אומרת שנכון להיום, אנחנו עדיין נורא מתקשים לדעת מה הולך לקרות, ואנחנו כן רואים שמתחילים לחזור לאותם יישובים צמודי גדר. ניתן דוגמה את מטולה, מנרה, משגב עם, כשאת עומדת במטולה, ואת מסתכלת
כמה מאות מטרים ממך יש כפרים לבנונים שעדיין עומדים על תילם ומתחילים לחזור אליהם תושבים. התחושה היא שאנחנו כרגע כנראה בשנים הקרובות, התחושה היא שבשנים הקרובות יהיה לנו שקט ובסדר, אבל אנחנו לא יודעים מה ילך קדימה, כי לא עשו באמת הסכמים שמפרזים את האזור, או כן. מרוקנים את החיזבאללה מנשקו, זאת אומרת, יש פה שאלה. כרגע כאילו התחושה היא שבטוח, יש כרגע תחושה, בניגוד לדרום שעדיין שומעים מדי פיצוצים, את באה לצפון, הרגשה היא בטוחה. מה יקרה עוד 20-25 שנה? שאלה. שאלה של ממש. ענבר בזק, מנכ"לית החברה הכלכלית, הגליל העליון, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה שהזמנתם.